בעזרת השם נדבר על כמה נקודות ששייכות לפרשת השבוע, פרשת ויחי. הפרשה מספרת על הברכות שברך יעקב אבינו את השבטים הקדושים לפני פטירתו. והפסוק אומר, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקבצו ושימו בני יעקב ושימו ישראל אביכם. מיד המפרשים מתעוררים פה בשאלה שיש לכאורה כפל של לשון שלא כל כך מובן למה. בהתחלה הפסוק אומר, אספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, ומיד אחרי זה יקבצו ושימו. אם כבר יעקב אבינו כבר אסף את השבטים ואומר להם שהוא רוצה לברך אותם ולגלות להם את סוד אחרית הימים, מדוע יעקב אבינו חוזר ואומר פעם נוספת יקבצו ושימו? בפעם הראשונה אומר אספו, בפעם השנייה אומר יקבצו. כל המפרשים עומדים על הנקודה הזאת ומדקדקים מה יעקב אבינו, מדוע אמר את זה בלשון כפולה, אספו ויקבצו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שיש הבדל בין אספו לבין יקבצו. אספו זה ממקום קרוב, שרוצים לאסוף דברים או אנשים ממקום קרוב, אז שייך הלשון לאסוף, וכאשר רוצים להגיד על אסיפה ממקום רחוק, זה לשון של יקבצו. לכן כתוב, רבי נתן מביא את הפסוק, עוד יקבצך נדחי ישראל. שנדחי ישראל הרחוקים, שייך אצלם לשון הקיבוץ כי הם רחוקים. אומר רבי נתן יסוד נפלא מאוד, כדי לתרץ את השאלה הזאת, מדוע יעקב אבינו פנה בלשון כפולה, אספו ואגיד עליכם, יקבצו ושימעו. אומר רבי נתן על פי היסוד הזה, שיעקב אבינו אמר, אספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יעקב אבינו רצה לגלות את סוד הגאולה. כיצד תהיה הגאולה? יעקב אבינו סבר, בהתחלה הוא סבר, שמספיק לקרב את הצדיקים, את הקרובים, לעבודת השם, לדרך השם, שנאסוף אותם, ועל ידם אפשר כבר לפעול את כל הגאולה, ולגלות את כל סודות האחרית הימים. ואז כתוב בחז"ל, במדרש כתוב שהסתלקה ממנו שכינה. ברגע שהסתכל על השכינה, יעקב אבינו מיד הבין. מה הוא הבין? עד שלא יהיה יקבצו, עד שהצדיקים האמיתיים לא יאספו את כל הרחוקים, את כל הנידחים, אי אפשר לגלות ולפעול את סוד הגאולה. לכן כל הסוד הגאולה תלוי דווקא בעניין של יקבצו. שיקבצו זה כאשר יגיע הדור, שאנחנו מקווים מאוד ואנחנו מאמינים שזה הדור שלנו, שיהיה בו את היקבצו, שהצדיקים האמיתיים, שכולם זה מכוח יעקב אבינו, מהאבות הקדושים ומיעקב אבינו, כולם פועלים מכוחם ובשליחותם, יאספו את הרחוקים ביותר, ואז אפשר לדבר מאחרית הימים. לכן יעקב אבינו הבין, בהתחלה הוא סבר שמספיק עם הצדיקים לפעול את הגאולה ומשם להעיר את זה לכל העולם. יעקב אבינו הבין, לא, עד שלא נאסוף את הרחוקים ביותר לא נוכל לפעול את סוד הגאולה. אמנם זה לא כתוב במפורש, אבל אמרנו דבר על דרך האפשר. שאנחנו רואים, ברוך השם, אנחנו רואים שמי שאוסף את הרחוקים ביותר ומקרב את הרחוקים ביותר זה רבנו הקדוש, רבי נתן, תלמידי רבנו, פועלים לאסוף את הנידחים. עוד הקבצך נדחי ישראל, זה מתקיים הלכה למעשה בפועל אצל רבנו הקדוש, שכל הקירוב של הרחוקים ביותר. אמנם לא ראינו את זה כתוב, רק אנחנו אומרים את זה על דרך האפשר, שיכול להיות שבגלל זה כל העניין של ראש השנה נקרא הקיבוץ. על שם יקבצו בני יעקב, על הבחינה הזאת שהכי רחוקים, הנשמות הכי רחוקות, הדור הכי רחוק, והצדיק אוסף אותנו ומקרב אותנו ומקבץ אותנו, ועל שם זה נקרא הקיבוץ. אז כבר נרמז בפסוקים האלה סוד הקיבוץ של רבנו בראש השנה וסוד הגאולה. ומיד אומר יעקב אבינו, יקבצו ושימעו בני יעקב ושימעו אל ישראל אביכם. גם אנחנו רואים לשון כפולה, בהתחלה אומר יקבצו ושימעו בני יעקב ושימעו אל ישראל אביכם. פעמיים שימעו יש פה בפסוק. מדוע בעצם יעקב אומר יקבצו ושימעו בני יעקב, ועוד פעם אומר שימעו אל ישראל אביכם? הלשון הכפולה מובא בספרים הקדושים שיש בחינת יעקב ויש בחינת ישראל.
יעקב וישראל, זה מובא בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו ארי, ובעוד הרבה ספרים קדושים, כותבים על מדוע ליעקב אבינו בעצם יש שתי שמות, ושני השמות אמיתיים וקיימים. לא כמו אצל אברהם אבינו, שכאשר הקדוש ברוך הוא שינה את שמו מאברהם לאברהם, ולא יקרא שמו אברהם. אסור לקרוא, לאברהם אבינו אסור לקרוא אברהם. אצל יעקב אבינו זה לא כך. יעקב נקרא גם בשם יעקב וגם בשם ישראל. יש לו שתי שמות, יעקב וישראל. ואנחנו רואים בפסוק שבהתחלה אומר יעקב אבינו, יקבצו ושימו בני יעקב, ומיד אומר ושימו את ישראל אביכם. מדוע הלשון הכפולה, מה המטרה של הלשון הכפולה? יש פה סוד ורמז גדול מאוד לדבר הזה. בהתחלה שמתקרבים לתשובה, לאמת, לתורה, לקדוש ברוך הוא, לצדיקים האמיתיים, אז השמיעה שלנו היא מבחינת יעקב. אבל אחרי שאנחנו שומעים לבחינת יעקב, אנחנו נזכה גם לשמוע לבחינת ישראל. אומר הזוהר הקדוש, שיעקב וישראל שניהם שמות אמיתיים, שהם שניהם מצבים, שהם שני מצבים במהלך שלנו בחיים. יעקב זה על שם העקב, זה הקטנות, שאנחנו בקטנות מוחים, אז אנחנו נקראים בני יעקב, זאת אומרת שזה מרמז על המצב של הקטנות, ומדי פעם בפעם אנחנו זוכרים גם קצת לגדלות, גדלות המוחים, פתאום נפתח לנו בתורה, בעבודת השם, מוחים בתפילה, ואז זה בחינת ישראל. הפסוק אומר פה יסוד מאוד גדול, יקבצו ושימו בני יעקב, תמיד צריך להתחיל בבחינת יעקב, בהתחלה אנחנו בקטנות המוחים, אבל שנדע נגיע גם לשימו לישראל אביכם. אם נשמע לצדיק בזמן הקטנות שלנו, נזכה לשמוע לצדיק גם בזמן הגדלות, נזכה לגדלות לקבל דעת גדולה של מוחים. מה ההבדל בין זה לזה? יעקב זה יוד בעקב, יעדו אוחזת בעקב עשיו. העקב זה נקרא המצבים שאנחנו נופלים לקטנות גדולה מאוד, וכשאנחנו בקטנות אז היצר הרע זורק עלינו את כל החיצים שלו, את כל הבלבולים שלו, את כל הביזיונות, וכל מה שאנחנו עוברים זה זמני הקטנות. הצדיק מורה לנו את הדרך בזמן הקטנות, איך לא להתייאש, איך להמשיך לצעוק, לגלות מחאה ורצונות טובים, וגם אם קמנו מאוחר וגם אם לא הולך לנו, גם כן להיות בשמחה. זה נקרא לשמוע לצדיק בזמן הקטנות. ויעקב אבינו, התורה מבטיחה לנו שאם נזכה לשמוע לעצות ולהתחזקות של הצדיק בזמן הקטנות, נזכה גם לשמוע לישראל אביכם לזמן הגדלות, נזכה לקבל מוחין דגדלות, לקבל הערת המוחין, לקבל פתאום השגות יותר בתורה, בתפילה, באמונה, בכל דרך עבודת השם, נזכה בזכות זה. בזוהר הקדוש, בשעה שיעקב אבינו רצה לגלות את סוד אחרית הימים, הסתלקה ממנו השכינה, כי עוד לא הגיע הזמן לגלות את סוד אחרית הימים. אבל, אומר הזוהר הקדוש, חידוש גדול מאוד. אומר, אמנם בברכות שיעקב אבינו ברך את הבנים, לא נאמר בגילוי סוד אחרית הימים, אבל בהתקסיה, בהעלמה ובהסתרה, כן יש בתוך הברכות של השבטים סוד אחרית הימים. נתבונן בכמה נקודות שאנחנו קצת יכולים לראות רמזים לגאולה שנרמזים בתוך הברכות של השבטים. כאשר יעקב אבינו פונה לשמעון ולוי והוא מוכיח אותם, על שני דברים הוא מוכיח אותם, על הריגת אנשי שכם ועל מכירת יוסף. פונה להם יעקב אבינו ואומר, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקלם אל תחת כבודי. יעקב אבינו אומר, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם. רש"י אומר, מה הכוונה, מה זה המילה, מה משמעות המילה מכורותיהם? אומר רש"י, שני פירושים למילה מכורותיהם. פירוש אחד, ארץ מגוריהם, זה פירוש אחד. פירוש שני, כלי זינם, כלי הנשק שלהם. כתוב בזוהר הקדוש ששמעון ולוי, הם, כמו שאנחנו יודעים, הם הרגו את אנשי שכם בגלל מעשה דינה, והם אלה שהיו בעיקר אחראים על העניין, הם הניעו את כל מהלך של מכירת יוסף, בפרט שמעון. אומר הזוהר הקדוש, מדוע דווקא שניהם? מכיוון ששמעון ולוי שורשם ויסודם זה ממידת הגבורות, הם נקודת הגבורות. ומידת הגבורות זה מלחמתיות, זה כעסים והקפדות, ועל זה צריך לעבוד. אומר הזוהר הקדוש ששמעון הוא נקרא גבורות שבגבורות, ואילו לוי זה גבורות יותר ממותקות, יותר מעודנות. שמעון ולוי, בגלל שממידת הגבורות, וזה אחד המידות הקשות ביותר לתקן, אולי אפילו המידה הקשה ביותר, שהיא המעוררת
מצד אחד את הכעס, את המחלוקת, את ההקפדות, את הקנאה, מצד אחד, מצד שני את אהבות העולם הזה. לכן כל מי ששורשו במידת הגבורות, אומר רבנו אריה הקדוש, עבודתו בעולם הזה היא עבודה קשה מאוד. ולעתיד לבוא יתגלה מעלתו של, של מי שעובד על מידת הגבורות. אבל בעכשיו, בתוך זמן העולם, בתוך זמן העבודה, זה עבודה מאוד מאוד קשה. לוי תיקן את זה, מתי שבט לוי תיקן את הגבורות שלהם? בשעה שמשה רבנו ירד מהר סיני וראה את חטא העגל, ואז הוא קרא את הקריאה, מי לשם אליי, אומרים חז"ל, מי הצטרף למשה, מי הגיע למשה? כל שבט לוי. כל שבט לוי הגיע למשה והצטרף אליו, ואז הענישו בפקודת ובציווי משה, הענישו את כל העובדי עבודה זרה, בזה תקנו, שבט לוי, תקנו את התיקון שלהם, של הגבורות. שבט שמעון, הוא בעצם, יש לו עבודה קשה מאוד במשך כל הדורות, ולכן כתוב שאחד הסיבות ששבט שמעון זה מצד הגבורות, לכן שבט שמעון לא קיבל נחלה בארץ. פירוש הדבר, לא שלא היה לו שטח, היה לו שטח אדמה בארץ, שבט שמעון היה מקום בארץ שבו הוא ישב, בשעה שיהושע בן נון חילק את הארץ לנחלות השבטים, היה לו אזור בארץ, אבל אין האזור בארץ נקרא על שם שמעון, אלא נקרא על שם יהודה. מה שיהודה זה המלכות, יהודה יכול למתק את העניין של שמעון, הקשר בין יהודה ושמעון מועיל גם ליהודה ומועיל גם לשמעון, ויהודה יכול למתק את הגבורות של שמעון. לכן יהושע בן נון נתן לשמעון נחלה בארץ בתוך שבט יהודה. פירוש הדבר שהיה להם אזור, אבל האזור לא נקרא על שמם אלא על שם יהודה. ובזה שמעון ויהודה נכללים זה בזה ומסייעים זה לזה. שמעון מסייע ליהודה בבחינה שלו, ויהודה ממתק את הגבורות של שמעון. היכן היה האזור ששבט שמעון היה גר? היה כתוב שזה היה בדרום הארץ, כי גם הנחלת שבט יהודה הייתה בכל דרום הארץ, זה הנחלת שבט יהודה, מאזור המרכז, יפו, בת ים, חולון ודרומה, גם ירושלים ודרומה, כל זה שבט יהודה, עד הגבול הדרומי. הנחלת שבט יהודה הייתה הנחלה הגדולה ביותר, כל דרום הארץ שבט יהודה. בתוך האזור הזה קיבל שבט שמעון את נחלתו, והיכן הוא קיבל את נחלתו? באזור של קרוב מאוד לחבל עזה. לכן גם היום המועצה האזורית נקראת מועצה אזורית שמעון. כל האזור של שדרות בסביבותיה זה נקרא על שם שמעון, ששם זה היה נחלתם. והנה אנחנו רואים דבר פלא. אנחנו רואים בפסוק, כמו שהזוהר אומר, שיש רמזים על העתיד, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורותיהם. הנה נרמז לנו עניין החמאס בברכה של השבטים. ומה זה כלי חמאס מכורותיהם? אמרנו קודם, מכורותיהם זה אזור מגוריהם, יהיה ליד החמאס, זה כלי נשקם, אז משם הם יסבלו מבחינת החמאס. ובאמת כל התיקון הוא תיקון הגבורות. ומהו תיקון הגבורות? זה תיקון הכעסים, ההקפדות והמחלוקות. ולכן כל פעם שמתעורר בתוכנו העבודה של בחינת שמעון, שמעתי מהצדיקים שהם אמרו שהיום כל השבטים כלולים בנו. מה הכוונה כל השבטים כלולים בנו? הכוונה עבודת כל השבטים. יש בתוכו ניצוצות שונים. לפעמים אנחנו עומדים על בחינה מסוימת, לפעמים על בחינה אחרת. בחינת שמעון, שזה הגבורות שבגבורות, העבודה לגבורות שבגבורות זה המיתוק של הכעסים ושל ההקפדות ושל המחלוקות. לכן כל פעם שאדם רואה שמתעורר בתוכו כעס, הקפדה, מותר לכעוס, גם מותר להרביץ, אבל קודם לעשות שתי פעולות. דבר ראשון, ללכת לעשות שעה התבודדות. לפני כל פעם שהולכים להרביץ למישהו, לעשות שעה התבודדות. לאחר מכן גם להחליף את הבגדים, כי זה מצווה מאוד גדולה. למצווה מאוד גדולה ראוי ללכת עם בגדים מיוחדים. אפשר להכין בגדים מיוחדים כמו בגדי שבת. לא בהכרח בגדי שבת. אפשר גם ללבוש בגדי שבת למי שלא יכול להכין, אבל מי שיכול להכין עוד חליפת בגדים למכות, להרביץ, לחלוק, שיכין עוד חליפת בגדים מיוחדת, שתמיד תהיה נקייה בארון. מתי שאתה רוצה ללכת להרביץ למישהו או לחלוק על מישהו, תלבש את החליפה. זאת אומרת, צריך לעשות שעה התבודדות ולהחליף את הבגדים. כמובן שכל זה אמרנו בבדיחותא ובחיוך, והכוונה של הדברים, כמובן, כמה אנחנו צריכים להילחם ולהתמודד עם כל כעס וכל הקפדה. כי יש כלל גדול, יש כלל גדול בדבר הזה, ברגע שאנחנו כועסים אנחנו טועים.
זה, יש משוואה מתמטית, אחד ועוד אחד תמיד שווה שתיים, תמיד שאנחנו כועסים אנחנו טועים, זה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. לכן העבודה שלנו, הבחינה שלנו לתקן את הכלי חמאס, לתקן את כל מה שמפחידים אותנו ומאיימים עלינו, צריך להבין את השורש העמוק והפנימי, זה תיקון הכעסים וההקפדות שבתוכנו. והתיקון, כמו שאמרנו, זה צריך להתפלל על זה הרבה מאוד, צריך לבקש מהקדוש ברוך הרבה סייעתא דשמיא שלא ניפול בזה. יש ספר שנקרא דניאל העברי. ספר זה ספר שנכתב לפני בערך 120-130 שנה באירופה. הספר מספר שמשה רבנו פגש את הצדיקים, כשהוא עלה לשמיים הוא פגש את הצדיקים שכבר נפטרו מן העולם. ואחד הצדיקים שהוא פגש זה היה חנוך. חנוך שכידוע כתוב בזוהר הקדוש בכתבי רבנו ארי, שחנוך שהוא זכה, הוא עלה בגופו לשמיים והוא זכה להיות מלאך מתת, זה מלאך שמונה על כל המלאכים. מובא בספר דניאל העברי, שזה מדרשים נפלאים מאוד, שמשה רבנו שאל את חנוך, איך זכית, אתה ילוד אישה, נולדת בעולם הזה, עברת את העולם הזה, איך זכית להיות ראש כל המלאכים? אז חנוך אמר לו, הוא אמר לו כמה סיבות, אבל הסיבה העיקרית אומרת, תדע לך, היה לי ניסיון עם כעס. הייתי כעסן גדול מאוד, ובלילות הייתי שופך דמעות, בוכה לפני הקדוש ברוך הוא שיצילני ממידת הכעס. הוא אומר, עיקר מה שזכיתי לעלות בגופי לשמיים, להיות ראש כל המלאכים, שזכיתי להילחם ולהתמודד במידת הכעס. וזה הבחינה שיעקב אבינו אומר, כבר מנבא לדורות האחרונים, שמעון ולוי, כלי חמאס מכורותיהם, זה הרמז הגדול על אזור מגוריו של שמעון, כלי חמאס, אזור של החמאס, זה הכלי הנשק, אבל באמת, איך ממתקים את זה? כי תמיד, כל העבודה היא עבודה פנימית שלנו. זה מה שכתוב בקהלת, גם את העולם נתן בליבם. כל העולם זה בתוך הלב שלנו. כפי עבודת הלב שלנו, אנחנו מתקנים וממתקים את כל העולם. כי העולם זה רק ענפים והתגלויות של מציאות הלב שלנו. אז הבחינה הזאת היא, כשאנחנו זוכים להתמודד, להילחם, להתפלל, לבקש על מידת הכעס, אז על ידי זה אנחנו, אנחנו מבטלים את הכלי חמאס. כל האויבים שלנו נופלים ומתבטלים על ידי העבודה שלנו. לאחר שיעקב אבינו הוכיח את ראובן, שמעון ולוי, הגיע תורו של יהודה. רש"י אומר שיהודה ראה שיעקב, כמו שאנחנו אומרים, סוגר חשבונות, מוכיח עכשיו את הבנים על כל השנים, כל אחד על הטעות שלו, יהודה פחד יותר מכולם. יהודה, על מה הוא פחד? הוא פחד על מעשה תמר. נזכיר בקצרה מה שמובא בפרשת וישב על מעשה תמר. יהודה הלך בדרכו ותמר רצתה, ידעה, היא הייתה נביאה ובעלת רוח הקודש, וידעה שממשפחת יהודה יצאו הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל ושושלת המלוכה. תמר מאוד רצתה להתחתן עם מישהו ממשפחת יהודה, אבל יהודה לא התכוון להתחתן איתה, הוא טעה, הייתה לו טעות, הוא לא התכוון להתחתן איתה. כתוב בפרשת וישב, ותשב עליהם הדרך. ישבה בפתח העיניים, מה עשתה תמר? התחפשה לפרוצה, ועשתה המקור של 6 שעות התבודדות, זה מתמר. היא עשתה שם 6 שעות התבודדות, ודבר אחד היא ביקשה מהקדוש ברוך הוא. תזכה אותי להתחתן עם מישהו ממשפחת יהודה. אני יודעת שמהמשפחה הזאת יצאו הצדיקים הכי גדולים, ואני רוצה לזכות להיות האימא של המשפחה הזאת. יהודה עבר על הדרך. אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתה של תמר. בכלל, כשאישה באה ומפצירה מאוד בקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, כוח התורה אצל גברים, כוח התפילה אצל נשים. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעמוד בפני תפילות נשים. וגם פה התקבלה תפילתה של תמר, אבל יהודה צדיק, הוא לא ילך והתחפשה לפרוצה. יהודה לא אחד שילך לפרוצות, אבל הקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתה של תמר ושלח מלאך. מלאך שיתעבר ביהודה ויכריח אותו, יקפה עליו להיות עם תמר. וכן היה, יהודה היה עם תמר, כאשר יהודה לא יודע שתמר, שבעצם הוא היה עם תמר. מה יהודה סובר? יהודה סובר שבעצם הוא נכשל. כשראו שתמר בהיריון, כמו שכתוב, מקץ 3 חודשים, הוכר הריונה, עשו לה בית דין. היה סיבה, היא הייתה נקראת שומרת יבם, ומאוד החמירו באותו הדור, כל העולם מאוד החמיר על העניין של עריות. עשו לה בית דין, לדון אותה. מי היה אב בית דין? אומרת הגמרא, יהודה היה אב בית דין.
במשפט הזה היה יעקב אבינו, היה יצחק אבינו, עדיין היה חי בזמן המשפט, כל האחים של יהודה היו, וגם עם רב בא למשפט הזה, כי זה היה משפט פומבי מאוד גדול. יהודה היה צריך לדון את תמר, למה הוא דן אותה? בגלל שהחמירו באותה תקופה מאוד, הוציאוה ותשרף. הוא דן אותה לשריפה. זה מעין פגם של אשת איש, ויהודה החמיר ואמר הוציאוה ותשרף. תמר שלחה ליהודה את הערבון שהוא הפקיד בידה בשעה שזה קרה המקרה, והיא אמרה לו, לאיש אשר הפיקדון, שמי שבעלים של הפיקדון הזה, לא אני הערה. ההיריון זה ממנו. יהודה מיד הבין את הכל. יהודה הבין שכוונתה של תמר היה לטובה. אבל ליהודה היה ניסיון מאוד גדול. חז"ל אומרים שאין ניסיון של בושה להודות על האמת כמו שהיה הניסיון של יהודה. ואז יהודה, זה היה גדולתו של יהודה, יהודה קם על הרגליים ואמר, צדקה ממני, באמת הכל ממני, ומההיריון הזה נולדו פרץ וזרח, ומפרץ יצא נשמת משיח. זה 10 דורות מפרץ עד דוד המלך, ומשם יצא בעצם שושלת המשיח. ככה התחילה שושלת המשיח בעולם, מהמעשה של יהודה ותמר. אומרים חז"ל, בשעה שיהודה אמרה צדקה, שהיא צודקת, יצא בת קול ואמרה ממני. הקדוש ברוך הוא מעיד שכל המעשה הזה וכל העניין הזה היה רוח הקודש עומדת ומגלה. הכל זה היה משמיים. זה הדרך להביא את המשיח לעולם. אבל יהודה לא שמע את הבת קול. יהודה לא ידע שהכל היה משמיים. מהמעשה של יהודה ותמר עד פטירת יעקב בערך 30 שנה חלפו. כל ה-30 שנה האלה יהודה מתבייש במעשה הזה. הוא לא יודע שזה היה הכל משמיים. הוא מתבייש, הוא עושה תשובה לדבר הזה. איך נכשלתי, איך נפלתי, איך הגעתי למקום הזה ולמציאות הזאת. יהודה מאוד מתבייש. אומר מדרש רבה, ורש"י מביא את זה פה. בשעה ששמע יהודה שיעקב אבינו עכשיו סוגר חשבונות ומזכיר למוכיח כל אחד ואחד המעשיו, אמר יהודה, אוי לי ואבוי לי, כי מה המעשה שלי לעומת המעשים שלהם. הוא כל כך התבייש יהודה, שעכשיו יזכירו את מעשה תמר. אומר רש"י, יהודה התכוון לצאת מהחדר, הוא התכוון לצאת מיעקב אבינו, הוא כל כך התבייש עד שהוא היה מוכן לוותר על המעמד הקדוש והנורא שיעקב מברך ונפרד מהבנים, מהשבטים הקדושים. הוא היה מוכן לוותר על זה מגודל הבושה שהייתה לו. יעקב אבינו ראה שיהודה מתקרב לדלת, רוצה לצאת, ואז הוא קורא לו ואומר לו, לא, יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. גור אריה יהודה מטרף בני עליתה, קרא רבץ כאריה וכלבי מהקימנו. הברכות הכי גדולות מקבל יהודה. מה, איך הוא מקבל את הברכות הכי גדולות? דבר ראשון, מה זה, מה המשמעות, יהודה אתה יודוך אחיך. ככה פונה יעקב אבינו ליהודה. אומר מדרש רבה, שני דברים אמר לו יעקב אבינו. יהודה אתה יודוך אחיך, יודו למלכותך, שתדע, זכית למלכות הנצחית על עם ישראל. כל ענף המלוכה יצא ממך. זה דבר אחד. אומר עוד המדרש, רבי שמעון בר יוחאי אומר, מעתה, יעקב אבינו אומר ליהודה, בניי לא נקראים ראובנים, לא שמעונים, אלא יהודים. כאן נקבע השם שלנו לדורות. על שם יהודה אנחנו נקראים יהודים. זה הברכה שיעקב אבינו ברך את יהודה, והוא אמר, כל בניי, כל עם ישראל, לכל הדורות, נקראים על שמך. מה קרה פה בעצם, שפתאום זה כל כך התהפך הדבר הזה? יהודה משיא הבושה מקבל את הברכות הכי גדולות. כתוב שיעקב אבינו עכשיו גילה ליהודה את הסוד. עד עכשיו, 30 שנה יהודה לא ידע את זה. אמר לו, תדע לך, הניסיון שלך לא היה אם להיות עם תמר או לא להיות עם תמר. זה משמיים היה. מה הניסיון שלך היה? להודות על האמת. ואתה עמדת בניסיון, ולכן הניסיון שלך אפילו יותר גדול מהניסיון של יוסף. לכן ליוסף ניתן עוד אות בשם שלו, ויוסף נקרא יוסף, וזה 3 אותיות משם הוויה י' כ' ו', ויעקב אבינו אומר ליהודה, אבל לך יש 4 אותיות משם הוויה, כי שם הוויה בעיקר התגלה וחל עליך. בזכות מה? בזכות שהודית על האמת.
ההודעה על האמת, זה היה הניסיון האמיתי שלך. לא תמר, כי מתמר, עכשיו יעקב אבינו מגלה את זה ליהודה, תדע לך, יהודה. כל העניין של תמר זה סודות גדולים מאוד. נשמת משיח הייתה צריכה לבוא בדרך הזאת, בדרך הסתרה והעלמה, ותיקונים נוראים שהיו בזה. וזה לא היה לך בחירה בזה. וזה לא היה לך. מה היה הבחירה שלך? להודות על האמת. ואתה עמדת בניסיון הזה, וזה יותר גדול אפילו מהניסיון של יוסף. שיוסף זה ניסיון נורא ועצום מה שהוא עבר כל השנים במצרים, עם כל זה להודות על האמת ולהרגיש את הבושה שבשעה שמודים על האמת זה יותר גדול מהניסיונות של יוסף. לכן יהודה זכה לכל זה. אבל פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד. פה זו שאלה עצומה מתעוררת. אם יהודה, אם זה הניסיון של יהודה היה להודות על האמת, ויהודה עמד בזה, והודה, צדקה ממני, והתבטל כמובן העונש של תמר ואדרבה. יש אומנם מחלוקת בחזל, אבל לפי הדעה העיקרית, יהודה התחתן עם תמר. ופרס וזרח זה הבנים שלו, וכמו שאמרנו, משם יוצאת שושלת המשיח. אם כך, מדוע 30 שנה יהודה לא יודע את זה? מדוע 30 שנה יהודה צריך להתבייש? ואם הניסיון היה להודות על האמת, למה כמה שעות, שעה אחרי שהוא הודע על האמת, הוא עמד בניסיון, תגיד, שמשמיים יגלו לו. למה 30 שנה משמיים מסתירים מיהודה שבעצם הוא כן עמד, שבאמת כל מעשה תמר זה היה משמיים, והניסיון שלו היה להודות על האמת. שיגלו לו, מסכן יהודה, 30 שנה הולך בבושה, 30 שנה הוא מתבייש במעשה תמר. יש בזה יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. באמת המעשה של יהודה היה כל כך גדול וכל כך עצום, וכמו שאנחנו רואים, שעיקר הברכות של יעקב אבינו היה ליהודה. ועשו שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. כל החכמים במשך הדורות, כל המנהיגים, המלכים, עד משיח בן דוד, לנצח נצחים, הכל ליהודה. אנחנו נקראים על שם יהודה. אנחנו רואים שהמעשה של יהודה היה כל כך גדול, שהוא מקבל את הברכות הכי גדולות. מדוע לא גילו לו את זה? מכיוון שכשאדם עושה איזה מצווה או איזה מעשה מאוד גדול, מיד אחרי זה יש עוד ניסיון. היצר הרע בא ורוצה לגנוב את המעלה, את הרוחניות של המצווה. איך הוא יכול לגנוב את זה? על ידי שהיצר הרע מכניס מחשבות של גאווה באדם. תראה איזה מצווה גדולה עשית. תראה שאתה כבר דורות לא עשו כזאת מצווה כמו שאתה עשית. איזה מסירות נפש אתה עושה לכבוד השם, לכבוד התורה. כזה מסירות נפש. כשהיצר הרע מכניס בנו מחשבות של גאווה, למעשה הוא גוזל את כל האיכות של המצווה. כל הרוחניות, האור האלוקי של המצווה, הוא יכול לגנוב אותה בגאווה הזאת. הקדוש ברוך הוא שמר על המצווה הזאת של יהודה. המצווה של יהודה להודות על האמת הייתה כל כך גדולה, שהקדוש ברוך הוא רצה לשמור על המצווה הזאת שלא תיפגם אפילו כחוט השערה. איך הוא שמר את זה? 30 שנה יהודה מסתובב בבושה. לא מגלים לו את האמת. מהמעשה הכי גדול שהוא עשה כל ימי חייו, נתנו לו את הבושה הכי גדולה. ההסתרה הזאת שהייתה ליהודה מהמעשה שהוא עשה, זה בעצם הייתה 30 שנה, הקדוש ברוך הוא שמר לו על המצווה הזאת, שהיצר הרע, אחרי 30 שנה כבר אפשר לגלות לבן אדם, 30 שנה שאדם ילך עם בושה ועם תשובה, יגלו לו, תדע לך, כל זה היה רק בשבילך, רק לשמור עליך, הכל הבושה הזאת, זה הייתה בשבילך. לכן, יהודה זכה לברכות הגדולות ביותר, לא יעשו שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. עוד אומר יעקב אבינו ליהודה, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו. הזוהר הקדוש שואל, ולמעשה כל המפרשים גם מביאים את זה, אוסרי לגפן עירו, מה זה עירו? עירו הכוונה לאיו, זה החמור הזכר. החמור הזכר נקרא איו. ולסורקה בני אתונו, אתון זה הנקבה של החמור. יעקב אבינו מברך את יהודה בלשון כפולה. אוסרי לגפן עירו, אוסר את הגפן, את הפירות, את הענבים, או את הענפים של הגפן לאיו, שזה הכוונה זכר החמור. סורקה, סורקה זה גם ענף. הוא אומר לו עוד פעם, ולסורקה, בני אתונו, בני אתה תהיה, לך יקשרו לא רק לאיו, אלא גם לאתון, את הגפן, את הענפים של הגפן.
לכאורה, יש פה שאלה, בשביל מה לשון הכפולה? למה כתוב שיעקב אבינו אומר, גם לאייר יקשרו, יקשרו גפן, והאייר יסחוב את הגפן, מרוב הברכה שתהיה בנחלת יהודה, וגם לאתון, יעמיסו על האתון. בשביל מה צריך להגיד גם אייר וגם אתון? אפשר להשתמש בלשון פשוטה, חמור. הרי כולנו מכירים, כולנו יודעים מה זה חמור. למה צריך פה להפריד בין הנקבה ובין הזכר? אומר הזוהר הקדוש שרמז גדול מאוד נרמס פה, זה כל הפסוק הזה, זה נאמר על המשיח. ככה אומר כתוב בזוהר הקדוש. העיר, שזה החמור הזכר, זה מרמז על מה שנקרא הקליפה של הזכר, של התומעה, הסמך מם בעצמו. אתון זה הנקבה של הסמך מם, מה שאנחנו קוראים למד יוד, למד יוד תף. זאת אומרת שיעקב אבינו אומר, ממך יצא הצדיק שיבטל ויכניע גם את הזכר דקליפה וגם את הנקבה דקליפה. וזה משיח צדקנו. משיח צדקנו יזכה לבטל בשלמות גם את הבחינה של הזכר וגם את הבחינה של הנקבה. לכן כתוב בספר זכריה, והוא אני רוכב על חמור ובני אתונות. זאת אומרת שהמשיח, על המשיח נאמר רוכב על החמור וגם על האתונות. הוא מכניע גם את הזכר דקליפה וגם את הנקבה דקליפה. וזה משיח יעשה בשלמות. כרגע יש לנו ניצוצות, חלקים, לכל אחד יש חלקים מהעבודה. מהי העבודה ומה ההבדל בין הזכר דקליפה ובין הנקבה דקליפה? כתוב, רבנו אומר, בתורה י"ב חלק שני בלקוטי מוהר"ן, אז רבנו אומר שיש שתי בחינות בנפילה. רבנו שם אומר, יש אדם נופל לבתי עבודה זרה ולמקומות המתונפים. רבנו מחלק את הנפילה ואת הירידה של האדם לשתי בחינות. הבחינה אחת היא נקראת בתי עבודה זרה, והבחינה השנייה נקראת המקומות המתונפים. בתי עבודה זרה זה הבחינה של הזכר דקליפה, והמקומות המתונפים זה הנקבה דקליפה. ההבדל ביניהם, הבתי עבודה זרה, זה כל מיני כפירה ופגמים באמונה. אנחנו עדיין לא שלמים באמונה, אנחנו רוצים, משתוקקים, אבל עדיין האמונה שלמה רחוקה מאיתנו מאוד. והעבודה שלנו זה לברר במחשבה, בלימוד התורה, בשיחות חברים, בתורה של הצדיק, לברר את שלמות האמונה. מהי שלמות האמונה? שזה נקרא בירור הזכר דקליפה, שאין עוד מלבדו. זאת אומרת שאנחנו צריכים לברר בתוכנו שאנחנו לא סומכים על כוחות אחרים, על מציאויות אחרות, כי באמת אין עוד מלבדו. זה העבודה של כנגד הזכר דקליפה. הנקבה דקליפה, וכתוב בספרים הקדושים שזה יותר קשה, זה נקרא, זה מה שרבנו קורא המקומות המתונפים, זה עומק התאוות של העולם הזה. עומק התאוות של העולם הזה, זה נקרא נוקבה דקליפה, נוקבה דתאום הרבה, שזה המלחמה שלנו כנגד התאוות. אם העבודה כנגד הזכר זה עבודה של בירור, להבין ולהשיב אל הלב את השלמות של מלכות הקדוש ברוך הוא בעולם, שזה העבודה של כנגד הזכר דקליפה, העבודה כנגד הנוקבה של הקליפה, זה לא עניין, זה הרבה יותר עבודת לב מאשר עבודת שכל. זה הצעקה לשם. כי התאווה, כולנו יודעים את זה, בפרט בדור הזה, אין צורך להרחיב בעוצמת התאווה, כמה שזה מפיל אותנו. ואדם יכול לדעת את כל האמת וליפול בתוך זה. לכן העבודה כנגד הנוקבה דקליפה, זה עבודת הצעקה והתפילה והמחאה. וזה מה שרבנו מחזק אותנו, שגם אם עובר עלינו מה שעובר עלינו, לא לעזוב את הצעקה ואת המחאה ואת התפילה לקדוש ברוך הוא. כי אי אפשר לעבוד כנגד הבחינה של הנוקבה שבקליפה, בפרט לא בדור שלנו, שזה דור העקביים, שזה דור העקביים, זה נקרא עומק התאוות. זה נקרא העקביים, שירדנו לברר במקומות מאוד מאוד קשים ונמוכים, עוצמתיים מאוד מצד התאווה, אי אפשר לברר את זה, אלא על ידי הצעקה. וצריך לדעת, זה לא עבודה הגיונית. העבודה של הזכר דקליפה זה עבודה הגיונית, לברר יסודות, השקפות, לראות איך לקיים את זה, איך לשים את זה ללב. אבל העבודה כנגד הנוקבה, שזה בחינת האתון, שזה למד יוד, למד יוד תף, צריך לדעת, היא לא הגיונית, כשתוקפת התאווה, תוקפת את האדם, זה לא עניין של היגיון, אדם יכול להיות הכי חכם בעולם, לפני רבע שעה אמר את הדברים, חידושים, שאוזן לא שמעתה מבריאת העולם, וכשזה תוקף, זה תוקף.
זה בחינה אחרת לגמרי, זה עבודה בעומק הלב. זה נקרא שהסמך מם ונוקבה דילי זורקים טילים לתוך הלב של האדם. וכולנו יודעים, בדור שלנו לא צריך להעריך בזה, כמה זה מבלבל, כמה זה עוצמתי, ואין עצה ואין תבונה אלא על ידי הצעקה והתפילה. ועיקר עיקר העבודה שלנו כנגד, על לסורקה בני אתונו, עיקר העבודה כנגד הבחינה של האתון, זה לא להתייאש מהצעקה ומהמחאה. לדעת שבאמת, אפילו אם עובר אלינו מה שעובר אלינו, עם כל זה, כל עוד אנחנו צועקים, אנחנו מנצחים. שמעתי לפני הרבה שנים מהרב ברלנד שליטה שאמר, שהניצחון של האדם היהודי זה לא עצם הניצחון, זה עצם המלחמה. כל עוד אתה נלחם, אתה נקרא מנצח. יעקב אבינו מגיע לדן. ואז דן, מצד אחד, כתוב בתורה, דן המאסף לכל המחנות. ויעקב אבינו מברך את דן בברכה מאוד גדולה. אומר יעקב אבינו לדן, דן ידין עמוק כאחד שבטי ישראל. היא דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור, לישועתך כביתי השם. רש"י מביא את דברי חז"ל במדרש, מה הכוונה דן ידין עמוק כאחד שבטי ישראל? יהיה שופט ומנהיג של עם ישראל, שהוא יהיה במדרגה של כאחד שבטי ישראל, כמו שדיברנו קודם על יהודה, שקיבל להם את המלכות, גם לדן יש בחינה של מלכות כמו יהודה. יעקב אבינו משווה את דן ליהודה. והוא אומר, דן יש לו מנהיגים שעוצמתם וכוחם ומלכותם שווה ומתקרבת לבחינה של יהודה. וזה הכוונה דן ידין כאחד שבטי ישראל. בהמשך אומר, יעקב אבינו, עידה נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח. יש פה כפל של לשון. שפיפון זה נחש, אורח זה דרך. ויעקב אבינו אומר בלשון כפולה, שדן זה בחינת גם נחש וגם שפיפון. הזוהר הקדוש בפרשת בלק שואל את השאלה, מדוע יעקב אבינו ברך את שבט דן, שיהיה גם נחש עלי דרך וגם שפיפון עלי אורח, וגם, מה זה ברכה של נחש? מישהו רוצה להיות נחש, נחש זה סמל התומעה, מדוע יעקב אבינו מברך אותו? ועוד אומר יעקב אבינו על דן, הוא נושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור. כתוב בזוהר הקדוש שיש פה, נרמס פה עניין עמוק מאוד, והעניין הזה הוא קשור לכל עניין של יהודה ושל המשיח, שלדן יש קשר עמוק מאוד למשיח ולגאולה. אומר הזוהר הקדוש בפרשת בלק, הכפל לשון נחש ושפיפון מרמז על שתי כוחות שיש לשבט דן. הנחש זה כמו שאמרנו קודם לגבי יהודה, שהוא יכול להכניע את הזכר ואת הנקבה שבקליפה, גם לדן יש את הכוח הזה. נחש עלי דרך זה הזכר שבה, זה הזכר שבקליפה, ושפיפון זה הנקבה שבקליפה. וכמו שיהודה יש לו את הכוח להכניע את שתי הבחינות האלה, גם לדן יש. אבל יש הבדל בין דן ויהודה. יהודה יותר מבחינה רוחנית, הוא נלחם כנגד כוחות הטומאה, ואילו דן הוא בבחינת העקביים, יורד לעקבת הדמשיכה, יורד לעקבי הסוס, והסוס זה מרמז על התאווה הידועה, והוא יכול לרדת לעקביים של הסוס, של התאווה הידועה, ומשם להפיל רוחבו אחור. הרוכב על הסוס זה הסמך מם, והלם את יוד, והוא יכול להפיל את שניהם ולהכניע את שניהם. לכן, אומר הזוהר הקדוש, מצד אחד אנחנו מוצאים שדן, ויזנב בך כל הנכשלים, הנכשלים זה לשון הנחלשים, כל אלה שעוברים את החולשה, חולשה כתוצאה מהמלחמה העצומה בתאוות ובמידות של העולם הזה, זה שבט דן. מצד שני, הגיבורים הגדולים ביותר בעם ישראל במשך כל הדורות הם משבט דן. לכאורה זה לא מובן, מצד אחד שבט דן נרמז על הירידה, על החולשה, על שהמלך מזנב בהם, דווקא בהם מכה, בשבט דן. מצד שני, אנחנו מוצאים שהגיבורים הגדולים שהיו בעם ישראל, בכל הדורות, זה משבט דן. ולא רק זה, אומר הזוהר הקדוש, הוא מונה את גיבורי דן, הזוהר הקדוש בפרשת בלק. הוא אומר, הראשון זה היה חושים בן דן, וחושים בתורה כתוב בלי וב, לכן אותיות חושים זה אותיות משיח. יש משיח בן דן, בחינת משיח בן דן. אומר הזוהר הקדוש, חושים בדן הוא זה שהרג את עשיו.
לאחר מכן היה גיבור משבט דן ששמו צליה. צליה משבט דן, הזוהר אומר, מי שיכל להילחם עם בלעם ולהכניע אותו, בגלל שהוא הבחינה שיורדת לעומק של הסתרא אחא ונלחמת שמה, הוא זה שיכל לרדוף אחרי בלעם, להביא אותו לפנחס. על פי דברי הזוהר, מי שהרג את בלעם זה צליה משבט דן. לאחר מכן, במשך הדורות, שמשון, שהוא שלמות הגבורה. בהמשך הדורות, עיראי העירי, היה אחד מגיבורי דוד, אומר הזוהר הקדוש, שהרבה מאוד מהמלחמות של דוד המלך נעשו על ידי עיראי העירי, שהיה משבט דן. ואחרון הגיבורים משבט דן, שמו שריה, שריה משבט דן, אומר הזוהר הקדוש, כאשר התגלה שריה משבט דן, הוא יהיה שר צבאו של משיח בן יוסף, וכל המלחמות, הכל בכוחו של שריה משבט דן. פירוש הדבר שאנחנו רואים בדן, דבר והיפוכו. מצד אחד אנחנו רואים שויזנב בך כל הנכשלים אחריך, וכמו שאמרנו, הנחלשים, זה כל אלה שיורדים לבירור ולמלחמות של עומק היצר הרע בעולם הזה, זה משבט דן. מצד שני אנחנו רואים שהגיבורים הגדולים ביותר זה משבט דן. איך זה מסתדר ביחד? איך מיישבים את זה ביחד? כתוב בספרים הקדושים שיש בזה סוד גדול מאוד. יש נשמות, שזה הכל בחינת שבט דן, שהם צריכים לרדת למלחמה בעומק התאוות. וכאשר הם יורדים למלחמה, הם באמת נחלשים. זה, כשאדם נלחם בתאוות, עיקר חולשת נפש האדם היא באה בגלל המלחמה הגדולה בתאוות העולם הזה, ובפרט בתאווה הידועה. המלחמה בתאווה הידועה היא הגורם לחולשת הנפש של האדם. כאשר אדם יורד לתוך המלחמות האלה, עובר עליו אין סוף חולשות, אין סוף מצוקות, אין סוף בלבולים, וזה ויזנב בך כל הנכשלים. אבל מי שיזכה בכוח הצדיקים האמיתיים, בפרט בכוח שבט יהודה, לרדת, אבל לעשות משם את המלחמה ולהילחם לפי עצותם של הצדיקים, שכמו שאמרנו קודם, שהעיקר זה הצעקה והמחאה, והעיקר זה לא להתייאש מהמלחמה, וכל הזמן להיות קשור עם הצדיקים האמיתיים. מי שיזכה לעשות את העבודה הזאת, ומשמיים הורידו אותו לבירור הזה, והוא יעשה את העבודה שמה, הוא זוכה לעשות את הבירורים של הניצוצות, שנקראים הניצוצות שנפלו לנוקבה דתהום הרבה. וכאשר האדם זוכה לעשות את זה, מה מתגלה? הגיבורים הכי גדולים. מעומק הירידה, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. דווקא בגלל הירידה של האדם למקומות האלה, שזה נקרא עבודה של שבט דן, הוא הופך את זה מתכלית הירידה והחולשה ובלבול הדעת לעוצמה הגדולה ביותר. עד כדי כך שהזוהר הקדוש אומר שהבחינה של שריה משבט דן, שיש ספרים שכתוב שהוא נקרא גם משיח בן דן, דווקא על ידי הבחינה הזאת כל המלחמות שלפני הגאולה יעשה דווקא על ידי הנשמות האלה. כמובן שהירידה זה לא מבחירה, אדם לא בוחר לרדת, אנחנו בוחרים לעלות, אנחנו לא בוחרים לרדת, אבל הרבה דרכים למקום. כשהקדוש ברוך הוא רוצה כבר להוריד, אין מי שרוצה, זה יעבור, זה לא, אדם לא יכול להתנגד לרצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן הירידה זה לא מבחירה, הירידה זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אבל אם אדם יזכה באום עומק הירידה שלו, משם לעשות את העבודה של שבט דן, שזה התקשרות עם הצדיק, ולהקשיב מה שהצדיק אומר. בעיקר מה זה להקשיב לצדיק? לא להתייאש. להמשיך ליצור, וגם אם עובר כל הבלבולים, וכל התאוות, וכל השיגונות עובר, ועם כל זה להמשיך ללחם, מה יצא? זה נקרא הבירורים של הנוקבה דתהום הרבה. הנוקבה דתהום הרבה זה החולשת הנפש הכי גדולה. הניצוצות שנמצאים בה זה העוצמה הכי גדולה. לכן כל מי שיזכה לעשות את העבודה הזאת, מעלה. מעלה את הניצוצות, את הכוח, את הגבורה הכי גדולה שיש בעם ישראל, ועל זה נאמר דן ידין עמוק אחת שבטי ישראל, שהכוונה שדן הוא נותן את הכוח למשיח בן דוד. לכן אומר מדרש רבה, בהכרח שאימו של משיח תהיה משבט דן. מה שהוא מקרא משבט יהודה זה מצד אביו, האבא מצד יהודה והאימא מצד שבט דן. זה מובא במדרש רבה על הפסוק הזה, דן ידין עמוק אחת שבטי ישראל. לכן העבודה הזאת אנחנו רואים שזה הרבה הרבה מאוד קשור לעבודה של הדור שלנו, שכל הבעלי תשובה בדור שלנו מצד אחד, שבהכרח באונס מצד הנהגת השם ירדו לאן שירדו ועבר עליהם מה שעבר עליהם, אבל ברגע שזוכים להתקשר עם הצדיק, מיד זוכים להתקשר עם בחינת יהודה, בחינת משיח, שכל צדיק אמת הוא בחינת משיח, אנחנו זוכים להתקשר איתו, הוא נותן לנו את הכוח להילחם את המלחמות, ואפילו משיח יצטרך לקבל את הכוח מהבעלי תשובה, מהמלחמה הזאת.
יש בזה סימן, אנחנו אומרים את זה בבחינת סימן לדבר, דבר מופלא מאוד שאנחנו רואים את זה, שידוע שארץ ישראל מחולקת לאזורים רוחניים. לכל אזור ואזור בארץ ישראל יש את הבחינה של העבודה שלה. כיצד אנחנו יכולים לדעת בכל אזור מה העבודה שלה? זה אפשר לדעת על פי נחלות השבטים. ידוע שיהושע בן נון, כשהוא כבש את הארץ, הוא חלק את הארץ לשבטים. וכל זה היה על פי הגורל. הגורל זה משמעות רוח הקודש. זה מה שהשם רוצה. כך השם חלק את הארץ. בנחלת שבט דן, כולנו יודעים איפה זה. גוש דן. גוש דן נקרא על שם הנחלה. שם היה האזור של שבט דן. תל אביב זה ודאי אזור שבט דן, וגם קצת צפונה וגם קצת דרומה מתל אביב. איפה בדיוק בדיוק עובר הגבול אנחנו לא יודעים, אבל הוא עובר באזור המרכז. אולי ביפו, בת ים, חולון. תל אביב עצמה היא ודאי משבט דן, והיא קצת הולכת דרומה. ומאוד מעניין ששם הקו עובר, קו הגבול בין השבטים עובר באזור הזה, כאשר צפונה זה דן ודרומה זה יהודה. עוד מפגש בין דן ויהודה. כי דן ויהודה, יהודה נותן את הכוח הרוחני והנפשי לדן לעשות את כל הבירורים שלו. אמרנו, אנחנו רואים את זה על דרך האפשר, שהרואים בספרים הקדושים הרבה חיבור בין דן ויהודה, כמו שאמרנו, שהמדרש רבה אומר שאמו של משיח תהיה משבט דן ואביו יהיה משבט יהודה, ויש חיבור מאוד גדול. ויעקב אבינו אומר, דן ידין עמוק אחד שבטי ישראל. אולי אנחנו רואים את זה על דרך האפשר, לא ראינו את זה כתוב עדיין בספרים, אולי צריך לכתוב את זה. אז הכל זה על דרך האפשר, שהחיבור מגוש דן לירושלים, שזה יהודה, מרכז יהודה זה ירושלים, מלכות דוד, כידוע זה העניין של יהודה, הכביש המחבר בין גוש דן לבין ירושלים זה כביש מספר אחד. יכול להיות שזה נקרא על שם דן ידין עמוק אחד שבטי ישראל. אמרתי לפני כמה זמן למישהו שאמרתי לו, אולי שנוסעים בכביש מספר אחד מירושלים לתל אביב, אולי מרכז, או מהמרכז לירושלים, צריך לעשות כוונות. מה היו הכוונות? דן ידין עמוק אחד שבטי ישראל. שבכל נסיעה אנחנו מחברים את דן ויהודה. יהודה זה בחינת המלכות, זה המשיח בעצמו, זה הצדיקים האמיתיים. דן זה הנחשלים, זה הנחלשים שעובר עליהם את כל המלחמה, ובחיבור ביניהם נעשה כל התיקון והגאולה של עם ישראל. Yeah.